העם הזה השתגע. לא סתם אמרנו, יש מישהו בבית, אנחנו... יש שידור ושיגור ושיעור ויש בלבול וביעור באלף וביעור למבוערים ולבוערות והבוערים. מה נעשה? העם הזה השתגע. לא סתם אמרנו, יש מישהו בבית, אנחנו כאן באפיק מפתח הגאולה, שבו בעזרת השם נפתח את הגאולה עם מפתח אחד. אם יש מישהו בבית, אז אתם מוזמנים ל... יש מישהו בבית? הנה פה הגענו על עינה. טוב, אני פשוט אחכה שיעלו, ויש שיגור ויש שידור ויש אסי שמשגר. כמה רשים, אסי, ספרת פעם? תן לי פעם את המספר הנכון של הרשים של השיגור, שנדע איך נגיע למצב הנכון. טוב, נחכה שיעלו ויבואו. תעלו ותבואו, וכל מי שצריך לעלות שיגיע. הבבא בובה והבובה בבא, כולכם מוזמנים, תעשו שיתופים, שיתופיות, תעלו אצלכם בדף הבית, מה שהם קוראים לו סתירת סטורי, מה שהפיסטוק עושה לכולם. טוב, נקווה שהשם יצליח בעדנו ויעלה השידור והשיגור, והעיקר שאסי שיגר אותנו ואנחנו יכולים כבר לעלות. מי איתנו על הקו? נחכה לראות מי עלתה ומי עלה ויעלו ויבואו כל האנשים הטובים. אנחנו הפוכים מהרייטינגים, אנחנו לא עושים בשעות השיא, לא בשמונה, לא בשש, לא בשבע. פותחים באמצע הלילה, כי באמצע הלילה הכל שקט, הכל רגוע, אפשר להתרכז. אבל זה, אני הבטחתי לאנשים שביקשו שנעשה שידורים, אמרתי, רגע שיהיה אולפן, יהיה שידורים מהבוקר עד הלילה. לא רק שלי, נעשה את זה כבר בצורה שרק יתרבו התרומות ויתרבו האנשים שיעזרו לנו, ובעזרת השם נוכל להציל כמה שיותר מהעם הזה. טוב, אז בואו רגע שנעשה סדר בתוך כל מה שקורה. אני רואה, קורה, אתם יודעים, אתה לפעמים אתה לא מאשים את האנשים, אבל יש איזשהו משוואה, לפחות לאלה שיש בהם מעט, או נותר בהם יותר נכון, נותר בהם מעט היגיון. אתה חושב באמת שהטילים שנופלים בשטחים פתוחים, זה, או שבכלל יש דבר כזה טילים כמו שהם מראים לנו שנופלים? אתם, זה לא צריך להיות אסטרטג, לא צריך להיות, לא צריך להיות אפילו מישהו שמבין. הרי אתם זוכרים את, הם קודם כל שהם אוהבים את המילה הזאת גל. מה יש בגל? אני אומר, דוד אומר, דוד המלך אומר, גליך ומשבריך מעליי עברו. עכשיו, אתם זוכרים את גל התחלואה? שכל מהדורת חרטת חדשות פתחה, גל התחלואה עלה בדרום ובצפון, וגרפים ואדומים, וגל 533 מאושפזים, ופה 33 מאושפזים. זה היה גל התחלואה. עכשיו היה גל של התקפות החמאס, ועכשיו היה גל נוסף של כתבאמים בדרך לישראל. גל נוסף. לא מזכיר לכם את גל התחלואה וגל נוסף? אז תבינו רגע שמופע ההולוגרמות של הטמטמת חוגרת, כל המופע הזיקוקים הזה,
נולד לתעתע בעם שלם. קודם כל, וכדאי לחזור רגע על התובנה ועל ההבנה הבסיסית שבה אתה חייב או חייבת להבין. האויב הוא פה בבית. הוא בתוכך, בתוכך ממש, בתוכך, בתוך עצמך. האויב נמצא בתוכך. עכשיו, זה דבר ראשון שצריכים להבין בהבנה. והאויב הפיזי נמצא מולך, וגם בתוך ביתך. איפה הוא בתוך ביתך? יש לך בבית מסך, יש לך בבית ממיר, הוא ממיר לך את השכל, ממיר לך את המחשבה, הוא לא סתם נקרא ממיר, הוא ממיר אותך לאדם טיפש. כי למה? כי הוא חכם, הטלפון חכם, אז קרי, מי שמחזיק אותו לא חכם. זאת אומרת, אם את או אתה מוכנים ללכת עם חתכות ברזל ומסכי זכוכית ופלסטיק ולהגיד עליהם שהם חכם, אז אתה ממש לא חכם. ברור שזה מופע קרקס, שושה יקרה, זה מופע שאני לא קולט איך אנשים לא רואים את זה, לא רואים. אתם יודעים, תסתכלו, העליתי בקיר, מה שנקרא, זה מי שיפתח את הפיסטוק, אני אראה לכם את זה רגע, תיכנסו אליי, אין לנו עדיין את רגע, את יכולות להראות, אבל כאילו רק שנייה, אני רוצה רגע משהו להראות לכם, שתקשיבו, יש כדאי מאוד שתראו, תפתחו את הקיר של חיים עיקר, ותראו שמה, פרסמתי היום כמה כתבות של מישהו שקוראים לו דוקטור ראובן פדעצור, שחוסל, נרצח על ידי השבק והמוסד. דיברתי איתו פעם. כתבתי איתו, גם התכתבתי. אמרתי לו, אתה... הוא אמר, עכשיו שתבינו, מה אמר אותו ראובן פדעצור? ראובן פדעצור הוא קודם כל טייס, דבר שני, הוא מומחה לטילים, הוא מומחה גם להסברת ביטחון. היה, זיכרונו לברכה, אחד מאנשי האמת. הוא לא פחד להתייצב בכל המהדורות חדשות, ואמר בריש גלי עם 8 קווים אדומים מתחת. קליפת ברזל הוא שקר מוחלט. מוחלט. לא בערך, לא ליד, לא בשום דבר דומה. שקר לפרטי פרטים. אז זאת אומרת, מה מתפוצץ באוויר? מה קורה באוויר? יום החרטת עצבנות, הרי יש לכם מופע זיקוקים, רק ששם הזיקוקים נפתחים בצבעים עריבים. הניצוצות. פה... אותו זיקוק, אותו מרעום, אותו הכל, רק הוציאו לו את הצבעוניות של הזיקוקים. אז רגע, אז מה היה לנו פה? מי רוצה שניבעל מזיקוקים? זאת אומרת, תראו, בשביל לשלוט בעם כמו ישראל, צריך להחזיק אותו בתדר של פחד. וזה לא משנה אם הפחד הוא מסדאם חוסיין, וזה לא משנה אם זה גל התחלואה, וזה לא משנה אם זה החמאס, ולא זה משנה אם זה מצרים וירדן, זה לא משנה מאיראן וטהרן, חייבים כל הזמן להפחיד. תדר הפחד הוא התדר שהכי זר לעם ישראל, וברגע שהטמיעו בו, או הטמיעו בעם הזה, את תדר הפחד, אז הכתב"ם הפך אותך למטומטם.
זה כל הסיפור. עכשיו תראו, בשביל להבין איך העסק הזה פועל ועובד, אז צריכים ללמוד משהו קצת על תיאוריות שליטה בבני אדם. במצב מיוחד כמו של היום, שבו יש עודף מידע, עודף ידע, מה זה טוענים? אני לא טוען, אני אומר לאיתן. מה שאני מוציא מהפה, אני בדקתי. ויש לי הוכחות. וההוכחה הכי נוראה, שהבחור שהוכיח את זה, חיסלו אותו. זאת אומרת, והוא לא היחידי, יש עוד אחד שאומר את זה. ושניהם מומחים בינלאומיים לטילים. כי תראו, אפשר לשקר אזרחים תמימים. להגיד להם יש הזקה, יש פיקוד פרעו, העורף זה אותיות פרעו. פיקוד פרעו בא ואומר לך, תשמע, יש לך הוראות, תשמע להוראות. אם לא תשמע להוראות, טק, איך שאתה הולך, נכנס למשרד, נכנס לזה הוראות, כל משרד ממשלתי, כל קופת מחלות, כל מקום שאתה נכנס, פיקוד החורף, פיקוד הפרעו. כל אלה נמצאים וזה עובד. זה שטיפת מוח, זה עובד על אנשים. כשאתה קורא פה, ופיקוד העורף אומר לך ככה, ביה תשמע, זום, תיכנס לטמטום. או לא משנה, כאילו תשמע צפירה. לא רוצה להגיד לכם כמה הדברים מטומטמים קורים. אז יגידו לך, תשמע, אתה מסכן אנשים, הרי אנשים מתים. הרי אנשים נפגעים, אתה רואה טילים באוויר. אני לא ראיתי אף פעם טיל באוויר. כי אני גם יכול להסביר לכם כבן אדם שמכיר טילים מתוך העבר הצבאי שלי. טיל באמיתי, כשמתפוצץ או פוגע, אתם לא יכולים לעמוד בזה. הגוף שלך ימעך מהעדף. כל החלונות ברחוב השישי והשביעי מהמרחק שהוא נפל, אפילו שזה חומת בניינים, מהעדף יעופו החלונות, התריסים, הכל יעוף. זה טיל אמיתי. אז עכשיו, כשאתה שומע, אז אתה אומר מצד אחד, אתה אומר, טוב, ברוך השם שזה לא טילים אמיתיים. אבל מצד שני, אתה שואל, מה המטרה? מה הם רוצים פה? הרי יש פה ילדים שלא ישנים בלילה והם גדלים עם חרדות. יש כאן נשים שאיך היא אמרה בשיר ליד לפני זה, רוצו לקנות רגיעון של עדס או רסקיו של פדס. מספיק. רוב האנשים במנידה הזאת או על אלכוהול או על חשיש, על קנאביס. ככה זה קורה פה, או על כדורים, ציפלקס, מיפרלקס, שופרלקס, סופרסל, מה שאתם רוצים, כל הם ניסו כבר את הכל רק להיות ברגיעה. עכשיו, אבל בואו תשאלו רגע מה הכוונה. היום העליתי, מי שראה את הסרטון הזה, זה נמצא כדאי לכם כל יום להיכנס ולהתעדכן, לא רק בשידור, אני מביא הוכחות לכל מה שאני אומר בשידור. אין לי עדיין את האולפן שאני יכול להראות לכם את זה, אבל אתה יכול לראות מה הוא אומר, ואני אגיד את זה, אני אראה לכם את זה, את מה שהוא אומר, וזה, אתה יכול לראות את זה כי זה מפורסם. תראו, יש אחד שקוראים לו ג'וליאן אסנג', הוא הקים אתר שקוראים לו את הוויקיליקס. הוויקיליקס הזה בעצם חשף סודות מודיעין של ביון. והמון המון מידע הוא העביר שם. חלקו כמובן ש... זאת אומרת, אם הוא הצליח לעבור מתחת הרדאר, הרי גם להם יש רצון שאתה תדע, וגם הבורא מכריח אותם שאתה תדע, כי אין עונשין, אלא לפני כן מזהירין. זה כלל בתורה. זאת אומרת, גם כשהשם רוצה להניש אותנו, הוא מזהיר אותנו קודם. אז כל הדבר הזה שקורה, אתה צריך להבין שהוא גם הזרה של בורא עולם. אומר לך, תשמע, עכשיו משחקים איתך בקפצונים.
אבל תחשוב שזה יהיה טיל באמת. פה הסרט משתנה, פה הכל משתנה. הכל. זה כבר לא פשוט. גם אני, כשהם אמרו שהם גל של כתב"מים בדרך לישראל עם טילים, אז אמרתי, תשמע, היה לי נקודה, אמרתי, תשמע, יכול להיות שמישהו עושה טעות. יכול להיות שמשהו יצא משליטה. ואז באמת יהיה פה משהו מעבר לסטנדרט של הקפצונים. אני אומר רק בבקשה לכל האנשים שנמצאים ב... יכולים לעבור לאפיק, לאתר הזה שנקרא מפתח הגדולה בפייסטוק. אני אומר לירדנה ולשרה ולמי שיכול, אתם יכולים לעבור, כי גם אני אראה את התגובות וגם זה במסך רוחבי. אם אתם יכולים, אז תעברו לאילנה, לכל מי שנמצא פה, תעברו לאתר מפתח הגאולה, והצפייה משם אני חושב יותר נוחה. טוב, אז מה הוא חושף אותו אחד שבעצם... הוא אומר שהטכניקה של היום היא להרגיל אותך, את הילדים שנולדים, שחיים, שבמהלך השנים הקרובות תתרגל למלחמה קבועה. זאת אומרת, עזה לא יהיה לחודשיים, שלושה, ארבעה, החטופים יישארו שם, שתהיה הצדקה למלחמה בלתי נגמרת. עכשיו, ואנחנו צריכים להראות להם שאנחנו יודעים את השקר. תדעו, לרשתות החברתיות יש כוח במערך ההסברה. רק שאחד כמוני מגבילים. אז מה קורה? יש כל מיני אנשים שמעתיקים אותי, נשים, שזו אישה חיה בארצות הברית, הם מעתיקים את כל מה שהם שומעים פה, מוסיפים משלהם ומריצים. אז זאת אומרת, אבל גם עדיין הפיסטוק יוצר את המוגבלות. המוגבלות אומרת שאם אתה תעבור את ה-60-70 אלף, אתה כבר מטווח. ממש כך. כי אם אתה תעבור את ה-60-70 אלף, תגיע ל-100 אלף, הנוסחה להגיע למיליון נשברת להם. ואז הם נכנסים ללחץ היסטרי. וזה יכול להיות. אם האנשים היו משתפים, אני אולי אומר אם, שני דברים אני לא אוהב להגיד בעולם. לא את המילה אם ולא את המילה צריך. כי שניהם פיקציות. שניהם דברים שלא באמת קורים. אבל לצורך הנמשל והמשל, אמרתי, כשאנחנו אומרים בהגדה של פסח, אילו לא ציינו ממצרים ולא קרה לנו את הים, דיינו, זה הבורא. אילו, אבל יש אילו אחר, יש אילולה. תשימו לב, מה ההבדל בין אילו לאילולה? אילולה האנשים, תראה, אני יכול לשבת, אמרתי את זה גם היום לבת שבע, ואני יכול להגיד את זה לכולכם. יש לי הרבה מידע, ואני יכול לחלוק מידע מטורף. אבל איפה הבעיה? שאף אחד, לפחות מהצופים היקרים, לא עושה עם המידע הזה כלום. אז מה זה שווה שאת יודעת ואתה יודע שזה בלוף? יש פה מיליונים שלא יודעים שזה בלוף, ורועדים, במחרת הולכים מחזיקים ספר תהילים, קוראים, פתאום כולם נהיו דוד המלך, כולם הר ציון, כולם תהילים, זה ברוך השם, זה טוב, זה הכי משמח אותי בעולם. הלוואי וכל עם ישראל יצמד לתהילים, ולא רק מפחד, שיהפוך את תדר הפחד לתדר של אהבה. שבעצם כשאתה רואה את כל המתרחש סביבך, אז אתה אומר, תשמע, אין שום מוצא, יש רק בורא עולם. וזה בעצם נקודת הפתיחה ונקודת הסיום. שאנשים יבינו שזה רק הוא,
אין עוד כלום מבלעדיו, ורק הוא עושה את כל ההצגה הזאת, וכל כולם פה מריונטות. אתם ראיתם פעם תיאטרון בובות? שכל בובה מרימה יד מתי שהוא מרים את החוטים. אותו אחד שהוא הבובאי, מה שנקרא, שהוא עושה את כל ה... אז אנחנו נמצאים באחלה תיאטרון בובות, רק הבעיה היא שגם הצופים הם סוג של בובות. זה כבר לא רק התיאטרון בובות, גם הצופים נהיו כולם עם חוטים. למה? החוטים שלהם זה החוטים שנקראים תשקורת. עכשיו תראו, למה אמרתי שהאויב נמצא בבית? האויב נמצא במסך, וזה לא משנה אם זה מסך חכם קטן או מסך של 4,000 אינץ'. אין הבדל. המוח מאבד את האותות שמשודרים אליו יחד עם הצלילים והתדרים, ולוקח ופורט אותם למקום אחד בלבד. כשאתה חי עם הדבר הזה, למה שתכנן זה שמשדר לך את האותות האלה. האותות בעצם זה תדרים. תדרים יחד עם מראות ויזואליים, צבעוניים, מוזיקה או בעיקר צלילים, מעלים לך כל הזמן את סף החרדה. כמו שעשו לך עם החרטת מגפה. זאת אומרת, אנשים מלחיצים אותם, קודם כל מביאים להם, אתם זוכרים שבמגפה יראו כזה מין קיפודון כזה, עגול עם שפיצים, שתבינו. הרי אין וירוס בעולם. אז מה הם הראו לך? גרפיקאי, שצייר, צייר שצייר את העיגול הזה. אבל העיגול הזה לילד, לאישה, לאיש, כשהם רואים את העיגול הזה, זה עובד על המערכת ההיפנוטית, המערכת השליטה על המוח שלהם. זאת אומרת, הוא מאמין שהדבר הזה ייכנס לו לדם, ייכנס לו לזה, ישתולל בו ויהרוג אותו. והם גם קראו לזה חיידק טורף. לא מספיק חיידק, גם טורף. טוב, אז המערכת הפרסומאית, זאת אומרת, אם אתה לוקח את זה כאחד שמבין את העניינים, אתה יכול להתגלגל מצחוק, כי אתה אומר, בוא נע, כמה אתם יצירתיים? אבל אומרים לי, מה אתה רוצה? כל מה שאנחנו מוכרים להם, הם אוכלים. אולם כתבאמים בדרך אליכם, כולם מוצאים את התהילים, נכנסים לממד, מתחילים לשקשק, ושיטת שהשקשוקה עובדת. מיליונים צפונים בבתים. כתבאמים מאיראן, אחרי שהייצור הזה שעומד בשלטון, מפמפם להם במוח שנים, שתדעו, האיום העיקרי שלכם הוא איראן. אז מה עושה המוח? מוציא מהתת מודע את כל מה שהלעיטו אותו במשך השנים. עכשיו, כשאתה נמצא, באיך אתה לוקח את המידע? מהמסך. המסך יורה בך חיצים אחרים של שליטה מוחית. אז מה קורה? אז אתה, עכשיו, אם את אימא ויש לך תינוק, את משדרת לו את התדרים האלה, אפילו אם התינוק בן שנה, שנתיים, את משדרת לה או לא. הוא סופג את המתח של אימא ואבא. בעיקר את של אמא שלו. עכשיו, אז מה עושים? אז אמרתי קודם, אז זאת אומרת, קודם כל הבנתם שהאויב הוא קודם כל בתוכך, כי הכניסו לך איזה חץ, או להורים שלך, או חץ, מה שנקרא, היפנוטי כישופי, שאתה מגיב אליו באינסטינקט של חרדה ופחד. אבל מה הולך פה? בואו נהיה קצת יותר מה שקרה, מבינים את ה... הרי גם כשאתה חייל אמיץ, זאת אומרת, המתח התדיר הזה, מי שהיה חייל ונמצא בשטח אויב, יודע מה זה מתח תדיר. והוא יודע שאתה יושב בעמדת שמירה, אז יכולים להפתיע אותך. ואתה חייב להיות עירני מאוד. ואתה גם יודע שאתה גם במצב של סכנת חיים. אבל אתה מעביר את זה לתדר אחר. זה נשאר לך בתת מודע, אבל אתה חי. אתה עדיין מאמין ברובה שיש לך ביד, בטנק שאתה נמצא בתוכו, אתה עדיין מאמין בו. עד שאתה פתאום רואה שהטנק הזה
מתפרק לחלקים. ואז כל מה ששמחת עליו, וכל הגדוד שמח על העוצמה שבטנק, יש עוצמה בטנק. אבל מה עושה טנק מול ילד עם RPG ממרחק של 10 מטר? הוא לא יכול לעשות כלום. ה-RPG מפרק את הטנק. וילד בן 10, בדקה, פחות מדקה, ב10 שניות מוריד את הטנק. אז מה השווה הגבורה או הכוח של הטנק מול ילד או מול נער? אז אתה מבין שכל מה שמכור לך, גם כשאתה חייל לוחם וכולך מלא תחמושת ויש לך, אתה בתוך טנק חזק ואימתני, אבל זה לא עוזר לך. אז בוא נשאל רגע שאלה. נגיד שאתה שחקן של רמטכ"ל קטן. כשאתה כמו שחקן שחמט, אם אתה יודע בוודאות שאתה איש מודיעין, שאתה אגם מבצעים, כשאתה ראש לשכה, ויש לך תצפיתניות ותמונות לוויין, ותמונות צילומי שטח, ומודיעין של משטפים, ושבק, ומוסד, וחרטולד, וכל אלה יש להם נתונים ברורים שלכל ילד ולכל בית נמצא לפחות ארסנל של 100 מטולי RPG שיכולים להוריד גדודים שלמים. אז סליחה, אם אתה רמטכ"ל, אתה מכניס גדוד למקום צפוף שכל כולו ממולכד, אתה רוצח את החיילים שלך. וזה מה שקורה כרגע בעזה, בתוך תוכנית מבושלת, מתוכננת היטב לחיסול הצבא הסדיר של עם ישראל. שזה לא במקרה, הבן שלך, הבת שלך, אחיך, בן דוד שלך, שכן שלך, קרוב שלך משם, אלו שערי הדם שלך. שמופקרים ברגע הזה ממש בעזה. והכתב"מים מאירם הם פשוט להשיח לך את הדעת שיש פה 6 מיליון מוזרקים שהתאריך תפוגה שצריך לחסל, להנדס אותם, להפיל אותם לכל המוטציות שנכנסו להם לגוף. זה הזמן. איך משיחים את הדעת? איך מסיחים את הדעת? נותנים לך להתעסק בגל של כתב"מים, ומחר עוד גל, ומחרתיים עוד גל. אז אתם מבינים רגע שהאבלים הגמורים זה דווקא כל אלה שצופים במחזה, שאמרנו שהבובות במחזה הם הפכו להיות השחקנים? לא הבנתם? זאת אומרת שהאויב שלך, מלבד התקשורת, מלבד האויב הפנימי שלך, מלבד סך המכשירים שסובבים אותך, והתדרים והשינוי ופיצול האישיות שנובעת מכך. אז במי אתה באמת מאמין? הקדוש ברוך הוא מזיז את השער, מנפנף אותו, את החבל. ואני אומר עוד פעם שתבינו, אם אנחנו, למה אני אומר אם? לא, בלי להגיד אם. רצוננו האמיתי לגאולה. הגאולה הזאת יכולה להתרחש רק בזמן הקרוב. כי אם תעבור את תאריך היעד ותיכנס לאייר ולתמוז, באותה מתכונת של מלחמה, אתה הולך, כולנו הולכים. זה חלק מהטמטמת חוגרת, אני אומר לנורית. מה זה אנשים אומרים? הם אומרים מתוך מה שהם צופים בטמבלוויזיה. כי מעל הראש שלהם יש זיקוקים. אין כתב"מים באמת. אתם לא הבנתם את זה?
ואז הם עושים שירי הודיה והלל שהם ניצלו. תגידו, אתם לא מבינים שעובדים עליכם? אתם עדיין לא מבינים? אתם לא מבינים שהכל שקר? הרי שיקרו אותך ראש הממשלה הראשון והשני והקיביני בנט והלפיד, אמר לך עם מזרק, יש נגיף, אל תלחץ בדלת של המעלית, למה הוא ייכנס אליך, יתפוס אותך, ואל תלחץ ידיים, תן מרפק, או תן בוקס, או שולח שוטרים עם מסכות שלא מועילים לכלום. זאת אומרת, שיקרו אותך או לא שיקרו אותך על באמת? תעני לי, דורית. אני רוצה להבין. אתם מבינים שהכל פה משקרים אתכם כל היום והלילה? אתם לא מבינים, לא רוצים להבין. ניסי ניסים היו? איפה חיים מניסי ניסים? הוא איתנו? אולי הוא יעיר אותנו קצת, מישהו יכול לקרוא לו? אתה נרדם בשמירה, לא רואה אותו פה מגיב. חייבון, איפה אתה? נעשה לו רגע. טוב, בקיצור, אנשים אומרים, אז תגידי, אם מודעים לשקרים, אז איזה זה ניסי ניסים? הנס האמיתי זה שיש מישהו כמו חיים עיקר. זה הנס של כולם פה, שמגלה את האמת. זה הנס האמיתי. אתם רוצים להבין את הנס. אז זה באמת ככה. אתם צריכים להבין שהנס האמיתי זה לא... זה לא ככה. הדברים האלה צריכים להיות ברורים, מובנים. צריכים להיות בתוך כל מה שאנחנו, מי שיכול, יש סביבי הילה, מי שיכול לראות רגע איפה חיים מניסי ניסים, שיעביר לנו את ה... רגע, אני אנסה לקרוא לו, אולי הוא... נרדם. שנייה. כנראה. עייף ממה? רק רגע. כן, אם הוא לא עונה, אז הוא... טוב. מחפשים אותך. לא ענה, נרדם. קודם כל שתדעי, בכלל, כבר לנורית ולכולם, אין משהו שהוא לא מת הבורא. אין משהו. גם הדבר הכי נורא, מקום הכי חשוך בעולם, כתוב שאפילו בהסתרה, שבתוך ההסתרה, שבתוך ההסתרה. בתוך החושך, שבתוך החושך, שבתוך החושך, גם שם נמצא השם יתברך. אז קודם כל צריכים להבין, אין משהו שזה לא הבורא. אבל הוא הוריד אותנו, את הנשמות האלה, דווקא בתקופה הזאת, דווקא בשנה הזאת, דווקא במאה הזאת, דווקא, דווקא ודווקא, בשביל שתפתחו את העיניים. כן, באמת שיר צודקת. תעלו בבקשה את השידור לדף הבית שלכם, מה שנקרא סטורי. הסברתי 100 פעמים, כמה שתעלו יותר, אז ככה יגיעו יותר אנשים, ולפיסטוק תהיה בעיה לעצור את זה. וגם אם תלחצו לייקים, תלחצו מלא לייקים, ותראו שזה גם מגדיל את כמות הצופים, ועין לציון צופיה, פחות יכולה להגביל. אז תעשו שיתופים בקבוצות וואטסאפ, תצילו עוד בן אדם אחד. אבל לפני שאני ממשיך, בהקשר למה שאני עכשיו אומר, אני שואל, אומר ושואל. את מי אני שואל? גם אתכם, אולי יש לכם תשובה. ובעיקר שואל את בורא עולם. אני מבין את הכוח של התשקורת, אני מבין אותו.
ואני מבין שאם היינו מצליחים, לא עוד פעם, לא משתמש במילה אם, אלא כשנצליח להגיע למיליון איש צופים, הסרט שלהם מתחיל להיגמר על באמת. למה? כי כל המלחמה נקראת, המלחמה האחרונה, נקראת מלחמת דעת. כל מי שמלעיט אתכם במחשבות, גוג ומגוג, המלחמה היא רוחנית. תפנימו, תבינו, תכניסו לראש. המלחמה של מי שחושב משיח זה מסיח. זה מי שיכול להסיח לך את הדעת, או מי שיכול להסיח איתך ואתה מבין מה שהוא אומר, והוא מבטל את השקר הענק הזה עם אבן של רוגטקה. ככה משדר במקום נידח, מתוך הבית. אין לך את כל הכוח של גוליית, אבל יש לך דבר אחד, שדוד אתה וכל אחד מאיתנו חייב להפנים, להבין, ללכת עם זה לכל מקום. הדוד האמיתי, דוד הרי זה שם השם. הרי אני לדודי, דודי זה אותיות ד' ו' י' ד', דודי, אני לדודי, דודי זה השם. כשאתה פשוט לא רוצה להבין, את לא רוצה להבין, אתה לא רוצה להבין את הכוח הגדול שהשם נטע בך להיות בנו. חלק אלוקה ממעל. את זה דוד מבין. אם זה דוד בא לגוליית, אם זה דוד מתייצב ואומר לו, תשמע, לא אתה בא אליי עם כל הטילים והכתבמים והאום והבורג והחרטות שלכם. והחליווה וה-8200 והסייבר, כל מיני שמות ותוכנה בינארית וטנקי מרכבה ו-F20 ו-F80 וצוללות. בתכלס, כל מה שיש לך לא שווה כלום מול החלטה קטנה של בורא עולם. ההחלטה הקטנה של בורא עולם זה שאתה תבין ותכיר את אבא. ואת, אתם לא מכירים את אבא שלכם. מי שישב בשלשל בתוך ממד לא מכיר את אביו כלל וכלל. מי שנמצא בחרדות וברסקיו וברגיעון של עדס ורגיעון של פנס, תדע לך, אתה לא מכיר את אבא. אתם לא מכירים אותו. החוכמה, הרי איפה הגבורה האמיתית? זה שיש עליך שרשראות של כדורים ואתה מחזיק רובה. זה טוב לפוזיציה ההוליוודית, של הכישופית. זה לא גיבור. לא צוחק, אני צוחק על הסיטואציה, תקחי את זה. אני אומר, תראו, כשאתה מכיר את האבא, הרי דוד המלך, קחו רגע את הקרב הגדול הכי מפורסם בעולם. אין סיני, אין גוי, שלא מכיר את הסיפור של דוד וגוליית. אבל אף אחד לא מכיר את הסיפור האמיתי. וכדאי שתבין מה הסיפור האמיתי. כי כל ההוליבוד וההוליגוד וההולישוד, כל אלה, הם בעצם באים ל... ננס את זה, להפוך את זה למיקרו-מיקרוני ואיבדו את כל הפואנטה האמיתית. ותבינו למה. דוד ניצב מול גוליית. יש פה דיאלוג, יש פה שיחה בין שניים. הם אגב אחיינים. אתם יודעים שגוליית ודוד הם קרובי משפחה. רק שזה חמוד קטן, אדמוני, והוא מיליון מטר. בקיצור, הוא ענק, זה קטן,
הוא בכלל לא מודע לזה מי שהם אפילו קרובים. אולי הם מודעים, אבל לא עד כדי כך. ההוא מכונת תדרים עצומה, הוא רק עושה או אחד, מתפרקים מאות אלפים נשכבים על הרצפה מהשריקה שבא להם באוזן, מהתדר שיודע להוציא גוליית. אי אפשר לנצח אותו. מכונת מלחמה בלתי מנוצחת. אז איך מנצחים דבר כזה? הרי תבינו, בזמן ההוא שבו נמצא דוד המלך, נמצא שמואל. שמואל הנביא, שהוא אחד מהנביאים הבכירים ביותר שהיו אי פעם. זאת אומרת, הוא משול למשה ואהרון כשלושה בקורא שמו. זה משה, אהרון ושמואל. מה זה בקורא שמו? אם הם קוראים אבא תתגלה, פאק, מתגלה להם, כן בני, מה אתה צריך? זה יכולת שניתנו רק שלושה אנשים בעולם, למשה, אהרון ושמואל. נמצא שם שמואל הנביא באותה עת, אבל השם מסתיר ממנו. יש את הפחד הנורא מגוליית, שגם שמואל חושש ממנו. אחר כך, יש את שאול. שאול הוא משכמו ומעלה. שאול המלך הוא סנהדרין, חכם בצורה ובתעצומות, כוח אדיר, גם פיזי, גם בחור יפה, גם חכם. זאת אומרת, כל המעלות שבמלך הראשון של ישראל, יש בשאול המלך. ושאול, יש לו צבא. והצבא, זה לא מדובר על מרכבות. הצבא מדובר על אנשים שמכירים את הכשפים, והמלחמות הם כישופיים ותדרים, ויודעים להילחם עם זה. וכל אלה לא יכולים לעשות כלום מול גוליית. זאת אומרת, קחו בחשבון, היו עוד אנשים שהיו במצרים, זאת אומרת שראו את הניסים שעשה השם על הים, ופה עומד להם בן אדם אחד שמשול לכל הפרעה ולכל אלה, ואף אחד בישראל לא יכול עליו. זאת אומרת, היחידי שמבין איך נלחמים, או הוא, מה זה איך נלחמים? הוא בא לשאול ואומר, והאחים שלו מתנגדים, כל הסיטרה עוצרת אותו, עכשיו רואים, נער, מה יכול לעשות נער מול צבא שלם שמתמוטט רק מהצעקה שלו? מה יכול לעשות בחור כזה נער? אבל העוז שלו, העוז שהוא עומד בו, ובתוך הדיאלוג אתם יכולים לראות מה קורה שם, הוא אומר לו, גם את הארי וגם את הדוב ניצח עבדך. זאת אומרת, אני, זאת, לדוד היה לו בתוך הסיפור החיים שלו, בתור אחד שהיה מוקצה על ידי אחיו, על ידי הוריו, רק אמו ניצבת בת קרניבו. אגב, זאת סגולה למי שיש הדחק להגיד לפחות 12 פעמים ניצבת בת קרניבו, ניצבת בת קרניבו. סגולה מי שיש לו שהדחק, שהצרה, מבקש את עזרתה. כי אותה ניצבת היא היחידה שהאמינה בדוד המלך. היא גם ידעה שהוא ילד טהור. האחים שלו קוראים לו מוזר הייתי לאחי, הוא כותב. מוזר זה אומר ממזר. נחשבתי ממזר. כאילו שהיה פגם במשפחה. ישי הוא אחד מהארבעה שמעולם לא פגם בשום דבר. זאת אומרת, רק בעתיו של חטא הנחש הוא יצא מהעולם. היה יכול לחיות ישי לנצח.
ניצבת בת הדיל, מה אמרתי? אמרתי בת כל נבו. סליחה, נכון, בת הדיל. בת כל נבו, נכון, נכון. מכילה, מכילה, מכילה. נכון, בת כל נבו זה שייך לאמא של אברהם, אני חושב רגע. נכון, זה אמא של מכילה, מכילה, בת הדיל. אמא של אברהם אבינו, קראו לה אמתלאי בת קרנבו, זאת סגולה אחרת. אמתלאי בת קרנבו זאת סגולה אחרת, שגם לה יש סגולה, אבל ניצבת בת הדיאל, זה אמא של דוד המלך, וזאת סגולה להגיד, אני אביא לכם את המקור, נדמה לי 12 פעמים שאומרים את זה, לא, זה ברח לי פשוט, הכל בסדר. בת קרנבו, זאת ניצבת, אני פשוט החלפתי את האימא של הדיאל וקרנבו. אשתו של תרח, הרי מן הסתם, ואימא של אברהם אבין. לא, זה בסדר, זה... תזכרו, אני, מי שלא יודע, אף פעם לא מכין שיעור. אני לא יודע על מה אני הולך לדבר איתכם. בחיים, במשך כל השנים האלה, מעולם לא כתבתי שיעור, מעולם לא, רוב אלה שמשדרים, הם קוראים עם מכשיר שקוראים לו טלפרינטר. טלפרינטר, יש שם, יש לו כתוביות, והוא פשוט כל שורים חדשות וכל אלה, הם מסתכלים על המצלמה, ואז עולה להם הכתוביות, ולפי זה הם אומרים, הם עושים כמובן גם חזרה לפני. לא קרה שום דבר. טעינו רק בשם של האימא הזה, אמרנו, לא טעינו בטעות כזאת, זה, בת הדיאל, ניצבת, אז זה פשוט ברח לנו מתוך מחשבות איך לסדר את השיעור, אז זה יצא. טוב, בוא, לא נשאר עם השטות הזאת ונתקדם. אז ניצבת היא היחידה שידע שדוד המלך הוא ילד קדוש. כי הסיפור שהיה שם, שבעצם בעלה הרחיק אותה, את ניצבת, ישי, ורצה לקחת את המשרתת שלה. בעולם הקדום זה היה, מה זה הקדום? בעולם הרוסות זה היה דבר של רגיל, לקחת עוד אישה ועוד אישה ולא... אין בזה, זאת אומרת, הגבר לא צריך לשאול את השנייה, הוא לוקח את מי שהוא רוצה. טוב, די עם האמתלה הזאת, הבנו כבר את המשחזרים. זה... סך הכל טעינו בשם של בן קרנבו לעדיאל, לא קרה שום דבר. אז בקיצור, מלבלתם אותי עם זה. טוב, בקיצור, היא ידעה, עכשיו, אותה אימא בעצם, אותה שוט שהייתה האומנת, משרתת, היא אמרה לניצבת את התוכנית של ישי, לקחת אותה, והיא עשתה בדיוק את אותו מעשה שעשתה רחל עם לאה. הם התחלפו. ושתבינו שהמערכת הזוגית, האינטימית, הייתה כל כך קדושה שמעולם הם לא ראו אחד את השני, לא יכלו לזהות מי נמצא עם מי. היה צריך לדבר בקודים, להכיר את הכל. ברחל למשל, הייתה צריכה להסתתר מתחת המיטה שיעקב באמצעות התדר של הכל יזהה אותה. רחל דיברה. זאת אומרת, העניין הזה שעשו ליעקב עם לאה היה מתוכנן לפרטי פרטים, אפילו שהם היו אחות תאומות. לאה ורחל הן תאומות, זהות כמעט. רק שההבדל בין שתיהן זה העיניים הרכות בין רחל ללאה. ו...
ושתבין, אבל אתה יכול להבין מתוך דבר שבעצם, שאם האבא, נגיד אישי, לא ידע אם הוא נמצא עם האישה שאיתו עשרות שנים, עם אותה ניצבת, ו... אז איך הוא ידע, זאת אומרת, גם אמא של משה, כאילו, יוכבת, גם אותה, אמרם גירש. ובעצם, בגלל שזה היה בין החומות, והכל בין החומות זה גם מצב של זמן ותזמון, וזה בעצם מפריע לצד של המחשפים לדעת את מה שקורה, אבל אני לא רוצה להיכנס רק לתוך העניין הזה, אלא רק להבהיר את זה בשביל אותה נקודה, שבעצם דוד נולד כביכול בעיני האחים והסביבה בסוג של חטא. אם האמא הייתה מגורשת באותה העת, איך היא בהיריון? זאת אומרת, הייתה אפשרות לגרש, להחזיר, כל עוד שהיא לא הייתה עם מישהו אחר. למרות ש... לא משנה, לא נכנס לזה כרגע. ואז, מה שבעצם... היא היחידה שיודעת שדוד הקטן הוא לא ממזר, אפילו שחושדים בו, אפילו שמקצים אותו, אפילו שמואל הנביא טועה בו. הנביא שרואה הכל טועה בו. טועה בדוד. הוא לא מצליח, הוא אומר, כי... ופה השם מתנגח איתו. הוא אומר לו, כמה שאתה נביא, כמה שאתה גבוה מעל גבוה ורואה מה שכל השאר פה לא רואים, אתה עדיין בן אדם. ולכן הנביא, שתדעו, הוא עדיין חושב כבן אדם, גם אם אתה כהן גדול. זאת אומרת, ואז השם אומר לו, תראה, האדם יראה לעיניים, והשם יראה ללבב. כמה שאתה נביא, כמה שאתה ענה, כמה שאתה יודע, כמה שאתה מסוגל, כמה שאתה רואה נפלאות, אתה עדיין בן אדם, אתה עדיין הולך לפי המחשבות. כשאנחנו קוראים כל שבת את ההפטרה, ההפטרה זה הנביא שמתאים, הנבואה שלו, מתאימה הנבואה שלו לאותה קריאה של אותה פרשה. ובאותה פרשה מביא את אבי שמביא דברים דומים או מקבילים למה שמתרחש בפרשה. אבל מה אנחנו אומרים בקריאת ההפטרה לפני ואחרי? ברוך אתה השם אשר בחר בנביאים טובים. בוא נעצור. זאת אומרת, יש נביאים לא טובים? יש נביאים רעים? אז כן. אם אנחנו מבינים שהקדוש ברוך הוא אומר לשמואל, האדם יראה לעיניים. אפילו שתהיה שמואל, אפילו שתהיה משה, אפילו שתהיה גדול הנביאים, אתה עדיין אדם. אתה לא יכול לראות את כל התמונה. גם כשמשה עולה 40 יום ו-40 לילה, אז הוא היה לומד כל היום, בערב שוכח את הכל. והוא אומר, מה שאני לומד אני שוכח, מה שאני לומד אני שוכח. אז זאת אומרת, גם הנביא הגדול ביותר לא יכול להכיל את ה... לא את האלוקות, אלא את המצב, המסגרת שהוא נמצא בה. ואז כשהם עומדים, זאת אומרת, אותם נביאים שאומר, ברוך אתה השם שבחר בנביאים טובים, אז תדעו שיש נביאים שרואים אחרי ליבם, ואם ליבם רע או ליבם מטעה אותם, אז אתה יכול להבין שהם יכולים לטעות ולהטות בנבואה שלהם, וגם הנבואה שלהם תתפרש כפי איך שהם פרסו או פרשו ואמרו אותה. מה זה אומר? זה אומר ככה, תראו. איך אנחנו יודעים את הסכמה הזאת? דיברתי על זה פעם, אבל טוב לדבר על זאת. עומדת חנה,
חנה כל תפילות עם ישראל עד הרגע הזה, כל בוקר נפתחות, ותתפלל חנה ותומר, עלץ ליבי באשר. חנה, הסיפור שלה, שהיא עולה למשכן, היא באה לאיפה שנמצא כהן גדול, אלי הכהן, כל יום היא באה, וכל יום היא מתפללת, כמו שאף אחד לפניה לא ידע להתפלל. לכן, התפילה כל כך חזקה. עכשיו, היא עומדת מול מקום הקדוש, מול המשכן, והיא עושה הצגה, אני אומר בשפה שלנו, מתפללת בכל הגוף, הוויות, מילים, קופצת, רוקדת, מה שאתם רוצים, מבקשת, מתחננת, מה היא מתחננת? אבא, רק ילד אחד. רק ילד אחד אני רוצה. ואני גם מבטיחה לך שאת הילד הזה אני לא רוצה לעצמי. אני רוצה אותו לך כאילו הבן של השם. בשביל זה הוא נקרא כשהוא נולד שמו אל. שמואל, שמו זה אל. אל הילד הזה, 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 התפללתי. והיא עושה תנאי עם הבורא. היא הכרה כמו האימהות, היא לא יכולה להביא ילדים. והיא, יש לה את אלקנה, שהוא גדול הדור. הוא אומר לה, אבל אני נותן לך את כל מה שחסר לך. מה שחסר לך אני נותן לך. הוא אהב אותה, אהבה כל כך גדולה, אז הוא אמר לה שהאהבה שלי יותר מכל הילדים שיהיו לך. זה היה נכון. הוא כל כך אהב אותה אלקנה, זאת אומרת שלא יחסיר מנה כלום. והיא גדלה בתוך מישהו שאוהב אותה, אבל הוא לא התנכר לה בזה שהיא לא יכולה להביא ילדים. אבל היא, היה לה מין כוח עצום, ולמה אני מספר את זה? שכשהיא מתחילה כל יום להגיע ולהתפלל, עשה אלי הכהן שהוא נביא. הוא מסתכל באורים והתומים, זאת אומרת, הנביא צריך לראות באיזושהי צורה מי עומד מולו ולמה הוא מתנהל ככה. מה קרה לאלי? הוא הולך גם הוא אחרי העיניים. הוא רואה אישה מתנועת, מתפתלת, משתוללת, קופצת, צועקת, מכניסה ציפורניים בתוך האבן, חותכת את האבן, תפילה של חנה. אין תפילה יותר חזקה ממנה. והיא רק מבקשת, אבא, אני רוצה ממך רק ילד אחד. ואני מבטיחה לך שהוא יהיה הבן שלך. אני מקדישה אותו לבורא עולם. והשם נענה לתפילתך. אבל מה רואה האיש הקדוש, הנביא הקדוש? מה הוא רואה? הוא רואה אישה שלא מתנהלת, מתנהגת כמו שהוא חושב שהתפילה צריכה להיות. ויחשביה אלי לשיקורה. אלי רואה, מתחשב באורים ותומים שלו, באותיות, הוא מקבל, איך הנביא מקבל תמונה? הוא רואה אותיות, והוא מסדר אותם. איך הוא מסדר אותם? לפי האופי שלו. ואז היא יודעת, כי היא גם נביאה, היא מקבלת כוח נבואה, היא רואה את הנביא אלי מתנבא הפוך. הוא אומר לה, לא שיקורה אנוכי, אתה התבלבלת, כשרה. אני קשרה. קיבל שוק. הבין שהיא צדקה. אז זה מראה לך שהנביא יכול לטעות. גם שמואל טועה בדוד.
וגם אלי הכהן, ויש עוד כמה דוגמאות, אבל הבאתי שתיים מרכזיות שקל להראות אותן. אז תבינו שהאדם, לא משנה מי הוא יהיה, יראה לעיניים. אתה תמיד יכול להתרשם מאנשים נחמדים, לבושים יפה, מתוקתקים. ברוך אתה, אדוני מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. מחילה ש... אנחנו תמיד רואים את העיניים שהם דרך העיניים שישר יוצרות לנו סימבוליקה של מחשבות. המחשבות זה מה שהתרגלנו ולפי האופי הפנימי שלנו. ישר אתה שופט, ישר אתה מחליט, ישר את מחליטה, בגלל שאני יש, אני קורא פרצופים, אני רואה הכל, אני יודע, זה לא בא לי טוב בעיניים. אתה פתאום נביא, אתה פתאום נביאה. הוא לא מדבר נכון, הוא לא. אבל אם שמואל הנביא טועה, אז אתה לא טועה, את לא טועה. כולם טועים. כי אנחנו הולכים אחרי מראה עיניים, וזה השקר הכי גדול. זה מה שקורה לנו גם היום, כמו הכתב"מים. אז עכשיו, בקטע של אותו זמן, אני חוזר רגע לדוד המלך. כשדוד בא להילחם, זאת אומרת, רואה אותו שאול, אומר לו, מה באת? רואה נער. אז מה הוא אומר לו? הוא אומר לו, אל תסתכל עליי ככה. אני כבר, כמה שאני ילד, שיסעתי אריה. אריה מול נער, לא כוח שקול. בטח גם לא דוב. לא גם את הדוב. כמובן שיש פה עניין רוחני בפרק. כשדוד עצמו ראה שהוא יכול לעמוד ולהילחם, הרי כשאומרים אריה, זה לא רק החיה אריה. יש פה איזה סוג של מלאך שבא להתמודד איתו, כמו שהתמודד המלאך של עשיו, זרו של עשיו עם יעקב. אז יש שני יצרים, שאחד נקרא אריה ואחד נקרא דוב. הדוב קשור יותר לנשים. זאת אומרת, היצר של אנשים, זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא מעורר בו את הדוב, אבל לא נכנס כרגע לדברים האלה, כי זה שיעור אחר. אבל בפשט של הדברים, דוד נלחם מול אריה, כילד, כנער. והוא רואה, כי תחשבו רגע, אריה זה חיה אימתנית, רצינית, מול נער. שבא לטרוף כבשה והוא מחלץ את הטלה מבין שיניו, שהוא מרגיז את האריה פעמיים, אחד לוקח לו את האוכל, שתיים, נלחם בו, כאילו שאתה לא כוח שקול. ויש עוד אחד שנלחם באריה, אבל הוא משסה אותו כשסה גדי, זה שמשון, שגם הוא אמור להיות משיח, שתדעו, היה אמור להיות. שמשון זה משון שמש, השמש של בורא עולם. ולשמשון יש לו כוח עצום שמתבטא לא באיזה אחד שרירן סופרמן שתבינו. גם הוא יודע להשתמש בשם קדוש, או שנותן לו יכולת להפעיל מלאכים ולעשות מה שהוא רוצה מול כל אויב. וגם בכל אחד ואחת מאיתנו, שאתה בן ישראל, יש לך את הכוח של שמשון, ויש לך את הכוח של כל אחד מהשבטים, שלכל אחד, למה ש...
יעקב וגם משה מברך אותם, הוא משווה אותם לכוחות עצומים של בעלי חיים. זאת אומרת, שהוא משווה אותו לזאב טורף, או שהוא אומר על גד. יש שני דברים בגד: יערוף, זרוע, אפקדקוד. גד הייתה לו טכניקה וכוח עצום שהשם נתן לו ביד, שהיה עם חרב יכול להוריד מתחת בית השחי חצי הגוף עם הראש. יערוף, זרוע, אף קודקוד. זאת אומרת, מתחת הזרוע הוא מוציא, ומוציא את הראש באבחה אחת. והכוח שהיה לגד זה כוח אלוקי שנתן לו מטרה, שזה שבט, כל שאר השבטים, כשהגדי והראובני רצו לצאת מעם ישראל, אז אמר לו, לא, לא פייר. תודה, תודה לאמיר. רפואה שלמה. תגיד רפואה שלמה. זה בריאות, זה לא נמצא בקריטריונים שאנחנו מכירים. כי כולנו בריאות של בורא עולם. השם מרפא. אז גד, אז באים איתו, אומרים לו, תשמע, אתה הלוחם הכי חזק שלנו פה. אתה הולך להישאר שם בצפון. אז הם הבטיחו לו שהם לא יעזבו וילחמו, ורק אחרי שתיגמר המלחמה, אז שבט גד וראובן, שהם הלוחמים החזקים של עם ישראל, יחזרו לנחלות שהם ביקשו, מחוץ לגבולות של ארץ ישראל. אז פה אנחנו מבינים שגם הברכות, שגם משה וגם יעקב, זאת אומרת, הוא אומר ליהודה, גור אריה יהודה. זאת אומרת, ואז הוא מתאר את הכוח העצום שיש באריה, זאת אומרת שהוא, שידו בעורף אויביו, וכל מה שמתבטא שם, ובנימין זאב תורה, ודן, דן, למה הוא נקרא נחש, שפיפון, עלי דרך. מה הרעיון? אני אגיד לכם את זה, שתדעו. בסרטים, באלה של, בסיפורים, באיורים של שמשון, רואים שהוא מחזיק שני עמודים. אז תדעו שזה ממש לא שם. שמשון, שהוא, הרי הגודל שלה, זה כמו איזה אצטדיון טדי, לפי כמות המתים. זאת אומרת, אצטדיון טדי לא עומד על שני עמודים מבחינה הנדסית, נכון? או אצטדיון יד אליהו נוקי, יש קוראים לו היום, או לא משנה איזה שם. מה שקרה לשמשון כשהוא אוחס את העמודים, הרי הוא בברכה כתוב נחש, שפיפון על ידייך. פיל רוחבו אחור. שמשון, בגלל שיש לו את הברכה של נחש, הידיים שלו נהיות ארוכות כמו נחשים, והוא תופס את העמודים שרחוקים מרחק של מאות מטרים אחד מהשני, ואז הוא לופת אותם כמו נחש, ואז הוא מפעיל את הכוח שלו ומפיל את כל, זה היה אגב בעזה, הלוואי יקרה עוד רגע, מפיל את כל הפלישתים. עכשיו, אז תבינו שהדברים הם לא כפשוטם, שאם קיבלת ברכה, נחש, שפיפון, זאב טורף, אריה, זה לא סתם. זה שיהיה לך כוח להשתמש בהם ברגע של אמת. ותדעו שבכל אחד ואחת מאיתנו נמצא הפוטנציאל האמיתי. רק פשוט השכיחו מאיתנו את הכוח שלנו.
ברגע שהוציאו ממך את המודעות למי ומה את או אתה, אז אתה נשמע מיוחד שכל היום עובדים עליך ומזכירים לך כמה אתה צריך להיות קורבן, פחדן, שכל ילדיך ואתה עצמך מתקרבים יום ולילה. הרגילו אותך לעמוד מול צפירות של יום השואה ויום הזיכרון. הרגילו אותך שטוב למות בעד ארצנו. הרגילו אותך שכל מה שאתה עושה הוא בעצם העולם אומר לך, אוי ואבוי, איך עשית את זה? זאת אומרת שלא חלילה תתקוף. ואם הרגת ועשית וידוי הריגה, אז אתה עומד למשפט אצל הבגץ, ועוצרים אותך על באמת. אפילו שאתה חייל מצטיין, ועושה בדיוק את מה שהתורה מצווה אותך. וגם אפילו שאתה עושה את זה באיחור, כי התורה מצווה בסנהדרין, כתוב לך ככה, הקם לאורגך, השכם לאורגו. אז אתם חושבים שהקם לאורגך, השכם לאורגו, זה כמו לאכול עכשיו מצות. זה מצווה. אתם לא עכשיו אוספות את הפירורים, שחס וחלילה לא ישאר לכם טיפה חמץ בבית? המצווה הזאת, הקם לאורגך, שהיא חיים ממש, יותר חזקה מהמצות של פסח. אז למה אתם לא קמים ומשכימים להרוג את אלה שאורגים אתכם? שאלה. למה הצבא לא עושה את זה? למה הממשל אומני? אומני זה אמן. זה ממשל של אמן. היום אמן הוא השליט. הוא הביוב, הוא המוחמד ברח, הוא כל ה-120 יצורים, והוא היועצת המשפטי הערב רב בערב. והוא ואי זה כל השופטים פה, יורם שקד ודוד לאו והדיינים המגעילים והרמאים והשקרנים. היום זה בדיוק מה שקורה. זאת אומרת, אתה לא הבנת עדיין שאתה, בזה שאתה לא קם ומשכים להרוג את האויב שלך בגלל שהאמריקאי או הדוצם, דוצם, סמך מם. למה קוראים לו דוצם? הוא אדום, הוא אסב, הוא הסמך מם. מה, קראת את הברית איתו? הוא זה שמציל אותך מהכתבמים? אתם באמת מאמינים לחרטה הזאת? איי, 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 איי. אז למה לא קמת להשכים לאורגם? למה לא שלחת את המוסד, זה שהרג עכשיו אלפים עם החוצות חלט, שהראה לחמאס תנו בראש? הסרטים נמצאים, הם יותר חזקים ממכם, מאותם יצורים של השב"כ והמוסד, שאתם משרתים את האם ריקה. יש לך ראש ממשלה שהוא סוכן CIA. זאת אומרת, הגיעו לדרגה, אבל זה לא חדש. הראש לשכה של בן גוריון היה סוכן רוסי. זאת אומרת, אז יש לך גם היום את ליברמנים וכאלה, שאתה יודע בוודאות שהם סוכנים. חילקו את זה בין הרוסים, בין הקנדים, בין הבריטים, בין... מה, אתם לא מבינים שמכרו אותנו פה? מי מוכר אותך? אתה את עצמך. כי ברגע שאתה מאפשר שזה יקרה, אז מוכרים אותך. כי אף אחד לא יכול לעשות לך, אלא מה שאתה נותן שיעשו לך. אז אם לא הבנת את הדבר הפשוט הזה, שאתה בשתיקה שלך, או את בשתיקה שלך, בעצם חלק מהצרה. אתם חלק מהצרה? מה לעשות? באמת חלק מהצרה. כי למה? כי מה שקורה בתוך הסיפור הזה שאנחנו נמצאים בו זה שכולם שותקים. השתיקה הזאת היא הרצח עצמו. אתה רוצח את הבן שלך. את רוצחת את הקרובים שלך.
בשתיקה שלו. אז תגידו לי, מה אני יכול לעשות? מה אתה יכול לעשות? מה את יכולה לעשות? למחות. זה גם מצווה. קודם כל למחות את זכר המלאק. אם עכשיו הקשבת או הקשבת לשיעור כזה, ואתה מחר תקשיב עוד יומיים ועוד שבוע. והשידור הזה והשיעור הזה, בין המילים, בין מי שיש לו סבלנות לשבת ולהקשיב, ויגיד, שמה, בן אדם צודק, כל מה שהוא מדבר זה אמת. אז זאת אומרת, אם עכשיו ישבת 23, לא יודע כמה, רואים באמת, ואז אני אומר לכל אלה שנמצאים פה, תעברו למפתח הגאולה. אז תוכלו גם אוכל לראות את התגובות וגם תראו את זה רחב. תגישו בפיסטוק, מפתח הגאולה, אותו שידור, אותה מצלמות, רק רואים יותר טוב. בקיצור, העניין הוא הזה של מבחינת ה... להבין בכלל מה אתה יכול לעשות עם המידע שאתה מבטא אותו. ואם אתה בודק דרך תורה, כי היא הדרך הנכונה לדעת מה רצת התורה מאיתנו. אמר לך, אל תהיה טיפש, אל תהיה טמבל בשפה של החור, אל תהיה מטומטם. מי שקם להרוג אותך, לך תהרוג אותו 3 ימים לפני. למה אתה מחכה? אז איפה צדיק אי למד המעולל והמשובח שהפכו אותך בדקה אחת לצבא הכי טמבל בעולם? פתאום אין תצפיתניות, תצפיתניות נעלמות, מטוס בא לוקח, מסוק בא ולוקח אותם. אתה רואה שאנשים אזרחים הופכים לחיילים, אתה רואה מסוקים מקבלים פקודה לא לתקוף. אתה רואה שמכרו אותך בלי מלח, מכרו אותך בלי שקל. זאת אומרת, מי שמתכחש לזה לרגע, ונתן לאותו ראש ממשלה, לאותו רמטכ"ל, לאותו ראש מודיעין, לאותם אלופים פיקודיים להמשיך, ולראש השב"כ וראש המוסד להמשיך, וכל הראשים שמתחתם, ולא ערף להם את הראשים, עצר אותם באותו יום, והם ממשיכים עדיין לקצור בנו ובכם. אז אתם לא עם חכם, אלא עם נבל ולא חכם, לא אני אומר, משה אומר. וגם אלה שצופים פה עכשיו, כי חוץ מלהגיד, שמה, הוא צודק, לא צודק, אתם לא עושים שום דבר עם כלום. אומרים לכם לתרום, אתם נעלמים, מתייבשים. רק בודדים שבבודדים, ומתוך הבודדים יש איזה ראובן בנימיני אחד שהחליט להתחרט על זה שהוא תרם ורוצה את התרומה שלו בחזרה. מה דעתכם? הולך לבית כנסת, תרמתי שנדליר, אני רוצה את השנדליר בחזרה. זה אמיתי. פשוט המוח לא קולט כמה אנשים מטומטמים. וחכו, רק עכשיו רק פותח עם האיש הזה. אחד שבא ואומר לפני 3 חודשים, יש פה סרטים, אפשר לראות תיעוד, אומר, חיים עיקר הציל את החיים שלי, אז הוא מוכר אותי עם עוד כמה שותפות ושותפים. איך תדע אם הם לא סוכנים? שתדעו, הדברים האלה, כשאתה נמצא פה ואתה אומר, רגע, הם כולם מתאבדים. אם בן אדם לא מבין שאורגים אותו,
לא מבין שהאויב שלו זה הראש ממשלה שלו, זה הראש המוסד שלו והשבק שלו. אז כל כמה כאלה שמעתיקים את מה שאני אומר, מעלים אותם ושולחים לי, אומרים, תשמע, הוא מדבר כמוך, היא מדברת כמוך. מה זה מדברת כמוך? מה אתם עושים עם המידע הזה? מה זה שווה שאתה יודע? ואתה לא עושה כלום ממה שאתה יודע. מה זה שווה? אז אני שואל את בורא עולם, נתת לי שליחות. אמרת לי, תשמע, לך תפרסם. בשביל לפרסם, אני מדבר עכשיו עם בורא עולם, לא יתקרה. בשביל לפרסם, אתה יודע, כי אבא, אתה יודע, עולה מיליונים. לא עולה 100 שקל ולא 100 אלף שקל, ולא 200 אלף ולא 300 ולא 500. עולה מיליונים על בסיס... אבל מה זה עושה המיליונים האלה? הם משקיעים מיליארדים. אני מדבר על מיליון אחד, שניים. אנחנו הופכים את העולם. ואז כל אחד ששותף במיליון הזה, הוא מחה, ובשמיים יש לו תעודת טאבו, אני מחיתי. אז מה הם תורמים לך? חי שקלים. בא לך להתייבש 30 שקלים. יש כמה, לא אומר. יש 4-5 שנתנו סכומים מגונים. זהו. מתוכם אחד התחרט. עכשיו איך תתמודד איתו? עכשיו, שתבינו, הדברים האלה, כשאתה חווה אותם, ואתה רואה אותם, ואתה שואל, אני שואל את בו העולם, אומר רגע, הנה בת שבע, שמה כל שידור, הנה מספר החשבון, הנה מספר הבנק. למה אתם לא משתתפים? אני שואל, למה הקדוש ברוך הוא לא נותן לכם הערה להציל את העולם שסביבכם? כי אם אתם לא עושים כלום, לפחות תתרמו. לא מתאחדים, לא מתנדבים, לא עושים כלום. זאת אומרת, הזומביות היא לקבל מידע, להבין שעובדים עליך, להבין שהכתב"מים זה חרטה, ושראש הממשלה בעצם רוצה לחסל אותך כי הוא סוכן CIA. וכל היצורים האלה פה, ואתה לא עושה כלום. אתה לא מצרף עוד אנשים, אומרים לך לשתף שידור. אני עכשיו אפתח ואני אראה לכם שמכל אלה שפה אולי שניים שיתפו את השידור. שניים. זאת אומרת שזה לא מעניין אתכם. זאת אומרת שאין לכם זכויות וספק אם תנצלו אי פעם. מה אתם חושבים נקודת המבחן? אני לא בא באישי באף אחד. אתם מבינים? לא, מי שהתחרט על תרומה בת שבע, הלך לו גם אם הוא לא יעשה תשובה מהר, אז הלכה לו כל התרומה. אתה הולך לבורא עולם, עם מי אתה מתעסק, עם החלבן? אתה אומר לו, אני רוצה חזרה? מטורף. לא האמנתי למה שאני שומע, אולי לא אומץ להגיד את זה, אז הוא שלח איזה שליח מעבול. הוא אומר לי, תשמע, הוא רק השאיל לך תרומה. הוא לא תרם לך. דברים שאתה שומע אותם, אני ממש מצטער שהמשכתי להקשיב ליצור הזה, כי באמת... לאנשים לפעמים הזכות שלהם, אני אומר לבת שבע, היא תלויה ועומדת. גם אם תרמת, סכום הגון נניח. תדע לך ותדעי שהכל תלוי בהמשך. מה אתה חושב? יצאת חד פעמי? נתת חד פעמי והלכת? זה כל יום צריך לאסוף, כי מעשרות למשל, חייבים, מה לעשות? יש מצווה בתורה, כמו שאומרים לכם, שמרתם על המצות. כמו לאכול, יש לכם מצווה לעשר. מי שלא כל כך בקי, שישאל את הרב, שישאל את הרבי, ואם יש לך רבי שאתה מקשיב לו, ואומר לך, תשמעי טוב, את מקבלת ביטוח לאומי 3,500 שקל? 350 שקל לא שייכים לך. הולכה נקודה.
וברגע שאתה מאסר אותם, לוקח אותם כמו שהם, ורושם להצלת עם ישראל, אבא, אני מאסרת לכבודך במצווה שכתבת בתורה. ויש פה אנשים, אני לא יכול להגיד שמות, בעיקר נשים, שהלכו לעבוד שעות נוספות, שיהיה להם ממה לאסר, שיקום ושנוכל להפיץ. זה נקרא דמעה. דמעות זה גם דם וגם מעות. מעות זה כסף, מעות זה דבר שבו משלמים. אבל דמעות, גם דם, דם, זה גם כסף. דמים. דמים, כמו דמי חנוכה, זה דם, זה כסף. דמעות זה מעות. זה גם כסף. אז הדמעות האמיתיות שלך או שלך, זה כסף. היום זה הדמעות האמיתיות. וכשזה הולך לקדושה, ושזה הולך להצלה של עוד חייל, או עוד בן אדם אחד שאפילו יחשוב ויבין שעובדים עליו ויספר לאח שלו ויזהר, אז אתה הצלת עולם מלא. ובמיוחד שיש לך מצווה כזאת, לאסר, ויש לך עוד מצווה לתת צדקה, כי המצווה הזאת באה לטובתך, רצה הקדוש ברוך הוא להטיב עם עם ישראל, להציל את עם ישראל, לפיכך הרבה לו תורה ומצוות. ניתן לך עוד מצווה, תן מעשר. הוא בוחן אותך במעשר. אין זוג בישראל שלא מרוויח 10,000 שקל, לא יעזור לכם כלום. ו-1,000 שקל לא שלכם, של בורא עולם. ואתה חייב לתפוס את ה-1,000 בחודש, ניסן בחודש, סיוון בחודש, אייר בחודש, בחודש, בחודש. כל פעם את ה-1,000 של ה-10,000, להכניס למעטפה, הרני מעשר, לחיים עיקר, להציל את עם ישראל ולשליחו של החלבן. כמה עושים את זה לדעתכם? אני אגיד לכם, בודדים. אם יש פה 1,000 צופים, היה צריך להיות 1,000 תורמים. ויש 1,000 צופים. לא יעזור לכם כלום, יש 1,000. לכו איתי ברחוב, תבינו. אתם יכולים לבוא איתי לאן שאתם רוצים. זאת אומרת, יש מיליונים במדינה הזאת. איך זה רק 20? איך זה יכול להיות? אז תבינו שזה גם כן חלק מעלמא דשיקרא. זאת אומרת, המעשר שאתה נותן הוא בכלל לא טובה לאף אחד אלא לעצמך. אז קשה לך, כי למה? היד שלך רועדת. תגיד, עכשיו אתה לא מבין שזאת הסגולה שלך להתעשרות? עכשיו תגיד לי, רגע, לא התעשרתי, אבל השם יעשה לך דבר כזה, שה-1,000 שקל האלה שלא היו שלך, אתה בעצם החזקת אותם שלא כדין ולא כחוק, והם יחסרו לך בשנה הבאה בראש השנה. אם לא הסרתם, אתם רק תלכו ותצטמצמו, כי יהיה לכם הוצאות על הרכב, הוצאות רפואיות, והוצאות שיניים, והוצאות הרדליים, והוצאות שלא חלמתם עליהם. כל זה בא בגלל שאנשים לא מעשרים. במיוחד מראים להם, אתה עולה עכשיו לישון, ראית עכשיו את הסרט, מחר תראה מחרתיים, יראו לך שאתה הולך לישון, יגידו לך, תשמע, יש לך משפט. אבל על מה משפט? אני לא עשיתי כלום היום. הוא אומר לך, תשמע, ראית שידור? ביקש ממך הבן אדם הזה שהוא שליח החלבן, שליח הבורא. ביקש ממך בשביל להציל אנשים. תתרום. אפילו אל תתרום, תעשר, זה חובה. התייחסת אליו? התייחסת אליו? לא התייחסת. איך אני יודע שלא התייחסת? החשבון שמעלה בת שבע עומד שומם. 2-3 אנשים. זה, אתם רוצים לראות? זאת האמת. אז מה קורה פה? איך מצילים? איך אפשר להתקדם?
אני אשב כאן לנצח? ככה אתם רוצים? זה נקרא להתקדם? למה אין פה עכשיו 22 מיליון צופים? מיליון צופים. למה זה אתגר שלא ניתן ליישם? במה יונית לוי יותר טובה מחיים עיקר? וממה כל היצורים האלה שמדברים שטויות כל היום מהטלפרינטרים? תבינו שדרך השיח, דרך השיחה, ככה מביאים משיח. אל תגיד משיח אלא מסיח. כשאתה מסיח, משוחח, מבין, קולט, זה הגאולה, מכאן היא מתחילה. אז אולי קשה לכם להבין, אולי קשה לכם לתפוס, אבל תחזרו, מי שנכנס באמצע השידור, שייכנס בתחילתו, יקשיב לשידור יותר מפעם אחת. ועכשיו אני אחזור לדוד המלך. דוד המלך, אתם יודעים שדוד המלך לא בונה את בית המקדש בגלל מה שאני מדבר איתכם עכשיו, בגלל מעשרות, אבל בצד הפוך של הדברים. אומרים שהוא לא בנה, אומר לו השם, אתה לא יכול לבנות את בית המקדש. אתה בונה את היסוד שלו. כי אם אתה תבנה אותו, צריך שאתה תהיה 100% שלמות. אבל הוא אומר לך, ידיך דמים מלאו. הידיים שלך מלאים בדמים. הטיפשים יגידו, הוא היה לוחם. הרג את גוליאת, הוריד לו את הראש, היה זה, אז הוריד. הדמים האלה זה הדם של החללים שהוא הפיל. מי שאומר את זה הוא טיפש אבל מטומטם שאין לו טיפת שכל. למה? דוד המלך, זה שאת התהילים אתה לא יכול להתנתק מהם לרגע, נראה לכם שהוא הרג מישהו שהוא לא בר מוות, שלא במצוות הבורא, שאמר לו, עכשיו לך תהרוג את זה ואת זה ואת זה. הוא קיבל רשות, אבל שתדעו שמלך גם לא צריך רשות. כי מה הרעיון של מלך? שהוא יכול להרוג בלי משפט. מלך אמיתי יכול להרוג בלי משפט, זה כל ההבדל מכל אדם רגיל. ואף אחד לא שופט אותו. אי אפשר לשפוט מלך. מוציא מישהו לתליה, אי אפשר לשפוט אותו. עכשיו, שזה זה הכוח של מלך, צריך לפחד ממלך, צריך שיהיה לו כוחות. עכשיו, אז מה קורה פה? הוא לא ידך הדמים האלה, הוא אומר לו, מה זה הדמים האלה? אמרנו שדמים זה כסף. אז הוא אומר לו, תשמע, יש לך באוצר, אספת מלא דמים, מיסים, תרומות, מעשרות, אספת. ואתה, באו אליך עם ישראל שנכנס למצב כלכלי קשה ואמר לך המלך דוד היקר, תעזור לנו, אין לנו כסף. אז מה ענית להם? אני לא יכול לגוע בדמים, בתרומות שהם הקדש. הם לא סתם הקדש, להקדש הכי חשוב בעולם. זה הזהב והכסף שבו בונים את בית המקדש. בא לו בורא עולם אחר כך, אומר לו, דוד, פה, איפה הרחמים? אז דוד עונה לו סנגוריה. אומר לו, אני שמרתי את הזהב לבנות לך את בית המקדש, כי אני יודע שכך וכך זהב. אז אומר לו הנביא, אומר לו בשם השם, אתה דואג לבורא עולם. כל הזהב שיש בעולם, בשנייה הוא נותן לך. אבל האנשים שלך, שאתה מולך בהם, רוצים לאכול. אז אתה תיקח, מה יותר חשוב, הזהב של בית המקדש, או האוכל שהם ייתנו לילדים שלהם ולעצמם? מה ענית להם? לכו תתפרנסו זה מזה. באותו רגע דוד מפסיד את בניית בית המקדש, ואנחנו מפסידים את הגאולה הנצחית שהייתה יכולה לקרוא לפני 2500 שנה. עכשיו רק שתבינו,
הכל, היצר הרע קוראים לו כסף. והיצר הרע של היום זה הכסף המחורבן הזה, שהוא לא זהב בכלל. הוא רק נייר שאתם מאמינים שהוא שווה את מה שכתוב עליו. חלק מהנדסת תודעה. אז עדיין לא מדובר על הזהב של בית המקדש, אבל לפחות יכולנו להקים אולפן שמשדר, היה לנו להגיש כל מיני, אנחנו הקמנו עמותה, להגיש בשם העמותה, להקים, לגייס אנשים, להציל אנשים, להביא מומחים, להגיד להם איך שותים מים, איך מתארים מים, איך שותים, איך מתארים את הגוף מהזריקות, איך אפשר להתרפא ברפואה אחרת. יש הרבה במה לעזור לאנשים, אבל זה עולה כסף. אני לא ממסד, אין לי דרך לתת לכם, רק קופה משותפת של מינימום המעשרות של כל אחד ואחת, היו בקופה הזאת בונים תחילתה של קהילה. קהילה אפילו, בוא נקרא לה וירטואלית, שיכולה לעזור, שיכולה לייצר, יכולה ליצור את המחאה שאת או אתה כיחיד לא יכולים לייצר אותה. ואז מידת הדין לא תהיה מתוחה עליכם. אתם מבינים על מה אני מדבר? זאת אומרת, אי אפשר לא להסר, אי אפשר. אי אפשר לא לתרום, אי אפשר לא לתת צדקה, במיוחד למי שאתם מציל לכם את החיים ומציל לעוד אנשים. אי אפשר. זאת אומרת, ופה, במקרה של אביון, זאת אומרת, לא, זאת אומרת, יש המון מצוות לאביונים, דווקא פה המצווה שאתם עושים לאביון היא המצווה הכי גדולה בעולם. כי זה אב יוון, אביון, וזה גם אותיות אבינו. אביון זה אותיות אבינו. אבינו שבשמיים. זאת אבינו שבשמיים אומרת, שמע, שמתי לך פה אביון, אבל שתהיה אבינו. זאת אומרת, שתיקח ותעשה, כי בשביל להרים את העסק הזה עולה הרבה כסף. אתם לא אנשי עסקים. אתם גם טוב לכם שאתם אולי לא אנשי עסקים. אבל אני כן. ואני יודע את כוחו של הכסף כשהוא עובד, כשהוא גדול. אתה יכול לעשות מהפכות גדולות. אבל גם אם אתם חושבים שאתם רק 20, או רק 50, או רק 5, הכסף שלכם מבורך. כי יש בו ברכה, במעשר שלך, יש ברכת השם. אז באלף שקל שאת נותנת או שאתה נותן, זה כמו 100,000 שקל של מיליונר. אבל אם יש 100 כמוך וכמוך של 1,000 שקל, זה כבר כוח אחר. וחבל שאתם לא מבינים את זה. כי איך אני אומרת לא מבינים? יש כאלה שמבינים. אבל אלה שלא מיישמות או מיישמים, אלו, יש כאלה שכן, אבל הרוב לא לצערי. אז אני אחזור רגע לקטע של דוד ובזה נסכם. העניין של דוד במלחמה שלו מול גוליית, שזה בעצם המלחמה שלנו מול גוליית של היום, שגוליית זה מלשון הגלות שאנחנו נמצאים בה, במלשון החוסר שלנו לגלות את מה שבאמת צריך להעמיד אותנו על הרגליים. אז דוד מנהל עם גוליית דו-שיח, משוחח איתו. אומר לו גוליית, הכלב אנוכי, מה אתה בא אליי? עם תרמיל ומקל? ועונה לו דוד ישר, אתה רואה אותי הילד הקטן הצנוע הזה? אני בא אליך בשם אלוקים חיים, בשם השם צבאות, אותו אתה חירפת. וברגע שאתה חירפת, השתנה לך המאזן. כי אין לקדוש ברוך הוא צורך במכונת מלחמה
ובצבא של עם רב. הוא שולח לך יתוש קטן. וברגע אחד, כל הבלון הזה שנקרא גוליית, בול בפוני, פאק, מתפוצץ. וזה מה שקורה. זאת אומרת, גם כרגע זאת אותה מלחמה. גם כרגע זה המשל והנמשל. אנחנו הנער קטון. אנחנו הנער הקטן. נער זה מלשון גם מתנער. מתנער ממוסכמות, מתנער מפחדים, מתנער מכל מה שעושה לעולם הפרסום ושטיפת המוח והתודעה. מתנער, תתנערו, תנערו את עצמכם. אתם יודעים, תראו פעם תרנגול. תרנגול יכול לראות, לראות, להתפלש בבוץ, בקקי, בכל השטויות האלה, הוא מלוכלך כולו. תרנגול לבן. פתאום התרנגול, מי שפעם ראה, עומד ודופק התנערות כזאת, כל הנוצות שלו, הכל הכל רועד לו, עשה לעצמו מקלחת בדקה, חזר, נהיה בדקה אחת, כולו לבן. אז זה אני מציע ליישם, שאנחנו צריכים להתנער. כל מה שאספת, כל הג'יפות של החיים, של היום, של השבוע, של השנה, של העבודת בעיניים הזאת, תתנער. תהיה תרנגול, תחזור להיות כולך לבן. זה עם ישראל. אז אני מאחל לכולכם, קודם כל, שיהיה פה באמת שינה טובה. תתעוררו על עצמכם, תיקחו את החיים בלי חרדות, בלי פחדים. תפילה לבורא עולם, תבינו מי אתם, מה אתם, למי אתם שייכים, חלק ממה אתם. ואז תבינו שהמנידה הזאת היא כולה שקר אחד גדול ורמאות גדולה. וכל מה שניתן ונותר לנו לעשות, לגלות את השקר, זה העניין של אותו גוליית. תגלה דרכו בשורש הזה של הגילוי. איך יוצאים מהגלות המר הזה? כי כל מה שמבדיל אותנו עכשיו בין גאולה לגולה, זה האות א', זה השם של בורא עולם. א', אלופו של עולם. ברגע שאתה מכניס את האלף לכל צעד שאת עושה ואתה עושה במחייך, אז הגאולה, המפתח של הגאולה, אצלך ביד. תהיו ברוכים, השם יברך, ישמח אתכם. תרבו בתרומות ובצדקות ובגמילות חסדים. תעבירו אותם מעשרות, אל תתמהמהו. עכשיו חודש ניסן, ניסים גלויים, קמחא דפסחא, מה שנקרא. זה הצדקה שתציל אתכם. 1,000 מקלטים ו-1,000 ממדים ומיליון ממדים לא יצילו אף אחד. צדקה, תציל ממוות. השם יברך את כולכם, כל מה שתעשו תצליחו, תהיו קשובים, תעקבו אחרי מה שאני מעלה, מה שנקרא בקיר, בדף הבית, זה דברים חשובים, תוכלו ללמוד מהם, כמה השקר באמצע הרחוב, ומה עושים לאלו שמגלים את השקר לפדצור המסכן הזה. אבל יש עוד בחור, אני אעלה, גם אותו העליתי בעבר, שגם איתו דיברנו. הקליפת ברזל והזיקוקים והכתבם זה למישהו מטומטם שמאמין בחרטות האלה של הטיסנים. אז לילה טוב לכולם, שמברך את כולכם בשלום, אמן ואמן.